פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת קדושים שנת תשע"ו, פותחת התורה: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל הדעת בני ישראל ואמרת להם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. רש"י אומר על הפסוק הזה, דבר אל כל הדעת בני ישראל, מלמד שנאמרה פרשה זו בהקהל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. הפרשה הזאת נאמרה בהקהל בגלל שרוב גופי תורה תלויים בה, ובא שפתי חכמים ומיד שואל שאלה: פרשה זו נאמרה בהקהל? רק הפרשה הזאת נאמרה בהקהל? הרי הגמרא אומרת במסכת עירובין, סדר משנה כיצד, איך היה משה רבינו מלמד את עם ישראל תורה. משה רבינו למד, מיד אחרי שהוא למד לימד את אהרון, אחרי זה נכנסו בניו, לאחר מכן הזקנים, ובסוף היו כל ישראל. אז ממילא כל דבר ודבר שעם ישראל למד מפי משה רבינו היה בהקהל, כולם היו שם. אז מה נאמר כאן ברש"י, שרק בפרשה הזאת רוב גופי תורה תלויים בה, נאמרה פרשה זו בהקהל? הרי כל הפרשיות נאמרו בהקהל. אומר רבי אליהו מזרחי, הרי הם, כך מביא שפתי חכמים, שיש הבדל בין ההקהל שאמר משה רבינו לבין ההקהל של הפרשה הזו. בכל פרשה שמשה רבינו לימד את בני ישראל היו שם אך ורק הגברים, בלי נשים וטף, רק גברים. אבל בפרשה הזאת שנאמר דבר אל כל הדעת בני ישראל, אז כולם היו שם, אנשים, נשים וטף, כל עם ישראל היו שם, ולכן נאמר דבר אל כל הדעת בני ישראל, כי היו שם כל כלל ישראל, כמו שנאמר במצוות הקהל שמביאים אנשים, נשים וטף. וכאן באה השאלה, מה פתאום דווקא בפרשה הזאת צריכים לבוא אנשים, נשים וטף? מה המיוחד בפרשה הזו? אז התשובה שהמדרש עצמו עונה על השאלה הזאת, כי בפרשה הזאת התורה חוזרת על עשרת הדיברות. אז כמו שבמעמד הר סיני היו אנשים, נשים וטף, אותו דבר מעמד הר סיני נקרא בשם יום הקהל, זה השם של מעמד הר סיני, משום שהיו שם כל קהל הדת ישראל. אותו דבר גם הפרשה שלנו, חוזרת התורה על עשרת הדיברות, ומי שירצה יעיין בתנחומה, באות ג' ברבה, בפרשה חב ד'. אומרים חז"ל, מה זה עשרת הדיברות? אומרים חז"ל, הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לעומת זה בפרשת השבוע שלנו, אני השם אלוקיכם. בדיברה השנייה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן בפרשה שלנו נאמר, אל תפנו אל האלילים. בדיברה השלישית כתוב, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכאן כתוב, לא תשבעו בשמי לשקר. בדיברות כתיב, זכור את יום השבת לקדשו, וכאן כתיב, את שבתותיי תשמורו. בדיברות כתיב, כבד את אביך ואת אמך, וכאן איש אמו ואביו תיראו. בדיברות כתיב, לא תרצח, וכאן כתיב, לא תעמוד על דם רעך. בדיברות כתיב, לא תנאף, וכאן כתיב, מות יומת הנואף והנואפת. בדיברות כתיב, לא תגנוב, וכאן כתיב, לא תגנובו. בדיברות כתיב, לא תענה ברעך את שקר, וכאן כתוב, לא תלך רכיל בעמך. בדיברות כתיב, לא תחמוד, וכאן כתיב, ואהבת לרעך כמוך. אז ממילא התורה חוזרת על עשרת הדיברות, וכמו שבעשרת הדיברות היו כולם אנשים, נשים וטף, גם כאן בחזרה על עשרת הדיברות נצטווה משה רבינו להקהיל את כל הדעת ישראל, דבר אל כל הדעת ישראל, אנשים, נשים וטף. במדרש רבה פרשת כי תישא, פרשה מ"ג אות ה', שואלים חז"ל, למה באמת הקדוש ברוך הוא חזר על עשרת הדיברות? בשביל מה? אומרים לנו חז"ל, למה צריך להקהיל את כולם? כי חוזרים על עשרת הדיברות. אבל כאן חוזרת השאלה, ולמה חוזרים על עשרת הדיברות? מדוע צריכים לחזור פעם נוספת על עשרת הדיברות? למה לא מספיק מה שנאמר בתורה בפרשת יתרו?
אומר המדרש, אני מקריא את הדברים בפנים. רבי יהושע בן לוי בשם רבי שמעון בר יוחאי אמר, פתח של זכות פתח להם הקדוש ברוך הוא לישראל. למה? כיוון שאמרו עם ישראל, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, ביקש הקדוש ברוך הוא להשמידם, שנאמר פסוק בתהילים, ויומר להשמידם לולא משה בחירו עמד בפרס לפניו. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא לי לבד אמרת אנוכי השם אלוקיך, שמה לכל ישראל אמרת אנוכי השם אלוקיכם? משה רבינו רצה ללמד סנגוריה, רצה ללמד זכות על עם ישראל. אז מה הוא עשה? אמר, ריבונו של עולם, לא אמרת בדיברות אני השם אלוקיכם, אמרת אנוכי השם אלוקיך, אמרת רק לאחד אנוכי השם אלוקיך. אני יכול להיות שעם ישראל הבין שדיברת רק אליי, לכן הם אמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. אז משה רבינו השתמש בזה שהקדוש ברוך הוא דיבר בלשון יחיד, ולכן לימד על עם ישראל סנגוריה. רבי יהושע דסכנין בשם רבי יהושע בן לוי אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, יפה לימד את הסנגוריה על בניי, לפה לימד את הדברי זכות על הבנים שלי. לשעבר הייתי אומר להם בלשון יחיד, אני השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך. מכאן ואילך אני עתיד לומר לכם בלשון רבים, אני השם אלוקיכם. לכן להזיר את כולכם, אתה אמרת שהיה אפשר להבין מדי שנאמר אנוכי השם אלוקיך שהוא מדבר אך ורק למוישה רבינו, עד מעכשיו אני חוזר הכל בלשון רבים. לכן גם נאמר כאן בפרשה לא תגנובו בלשון רבים, והלשון רבים בא להסביר לנו שלא יחשבו שמדברים אך ורק למשה רבינו, אלא הדיברות נאמרו לכולם ביחד. עד כאן דברי המדרש. בספר תחלת מרדכי של המהרשם מבלזן הוא אומר הערה נפלאה ביותר, מדוע פרשה זו נאמרה בהקל. היות והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, והתורה מכילה תרי"ג מצוות, התרי"ג מצוות האלה כוללות מצוות שאין אפשרות לאף בן אדם לקיים אותה. ישראל לא יכול לקיים מצוות של כהן, ולוי לא יכול לקיים מצוות של כהן, אנחנו לא יכולים, ישראל לא יכול לקיים מצוות של כהן, וכהן לא יכול לקיים מצוות של ישראל. עד יש מצוות שאין לנו, גם אם נרצה אנחנו לא יכולים לקיים אותה. אבל אמר הקדוש ברוך הוא, ישנה אפשרות אחת שכל כולם ברגע שיקמו כולם ביחד ויהיו מאוחדים יוכלו לקיים את כל התרי"ג מצוות. ולכן במעמד הר סיני שעם ישראל היה כאיש אחד בלב אחד, נאמר להם שם שהמהות הזאת שעם ישראל יהיה מאוחד, בייחוד הזה אפשר להגיע לקיום כל התרי"ג מצוות. אבל אומר התחלת מרדכי, בפרשה שלנו נאמר המצווה של ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. והיות ובן אדם אוהב את חברו כמותו, אם אוהב את חברו כמותו, אז ברגע שהחבר מקיים מצווה, אותו זכות שהחבר מקיים מצווה, זה נזקף לזכותו. זה כמו שיד ימין של האדם מקיימת מצווה, זכות המצווה נזקפת גם ליד שמאל, גם שיד שמאל הוא לא הזיז אותה בכלל. אבל היות וזה גוף אחד, זה יחידה אחת, אז כשצד אחד בגוף מקיים את המצווה, הכל נזקף לכל הגוף כולו. ככה במצווה של ואהבת לרעך כמוך, אם אתה אוהב את החבר כמותך, אז כשהחבר מקיים את המצווה, זה נחשב שכל כלל ישראל קיימו את המצווה. טוב, אלה הדברים של הספר תחלת מרדכי, רעיון נפלא להסביר מדוע פרשה זו נאמרה בהקל בעקבות המצווה של ואהבת לרעך כמוך, שאמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. היינו היום רוצים לעסוק בסייעתא דשמיא במצווה אחת מתוך 51 המצוות שיש לנו כאן בפרשה. אני לא בטוח שנספיק בעזרת השם לעסוק בזה היום, כי הנושא הוא קצת רחב, יש לו השלכות רבות, אנחנו רוצים קצת להעמיק בו בעומק יותר עמוק, ולא בטוח שתספיקו לנו אותם 70 דקות, 80 דקות של השיעור, אני לא בטוח שנספיק לחסות את כל הנושא. ולכן מה שלא נספיק השבוע, בעזרת השם, ברצות השם יתברך, נדבר על זה בשבוע הבא, בעזרת השם, גם שזה שבוע הבא, זה יום של בר ברב דחד יומה בכל הארץ, אבל אנחנו מקווים שבסייעתא דשמיא, עד 8:30 נחזור בחזרה לבני ברק בסייעתא דשמיא, אני יוצא מחוץ לעיר, אבל עד אז בעזרת השם תקווה שנחזור, בעזרת השם לשלום כאן לשיעור, ונספיק לדבר על נושא שקשור בהמשך לשיעור שנדבר היום. אנחנו רוצים לעמוד על פסוק אחד בפרשה,
והפסוק הזה הוא נמצא בתוך מכלול פסוקים שכולם עוסקים במצוות שבין אדם לחברו. אני אקריא כמה פסוקים. לא תעשוק את רעך ולא תגזול. אומר רש"י, זה הכובש שכר שכיר. ולא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. אומר רש"י, בשכיר יום הכתוב מדבר. לא תקלל חרש. זה לאו דווקא חרש, מה שהתורה מדגישה חרש, אומר רש"י, זה להדגיש שזה חי, שהוא חי ולא מת. ולפני עיוור לא תיתן מכשול, הוא לא צריך להיות עיוור, הוא רק צריך להיות אדם מחוסר ידע. אחד שאין לו ידע בנושא מסוים, הוא נחשב כעיוור בתחום הזה. ויראת מאלוקיך, אני השם. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. הפסוק הזה לכאורה אין כאן מקומו. למה? כי התורה מדברת על מצוות שבין אדם לחברו, מצוות שבין אחד לבין החבר שלו. המצווה הזאת שהתורה מצווה לא תעשו עוול במשפט, זה ציווי לדיינים. אמנם הדיינים יש בזה גם בין אדם לחברו, אבל זה לא משהו שאתה אומר זה בני אדם רגילים אחד עם השני. אתה מדבר כאן על ההיררכיה של בית הדין, יושבים דיינים לדון. אומרת התורה, אסור לעשות עוול במשפט, אסור לשאת פני דל ולא להדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. ענייני המשפט לא שייכים לכלל ישראל, זה שייכים לקבוצת הדיינים שבעם ישראל. אבל זה נכנס לכאן ותכף נראה למה. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. עד כאן הפסוקים שאנחנו רוצים לדבר עליהם, הבאנו אותם רק כדי להוכיח שהמצוות כאן עוסקות בעניינים שבין אדם לחברו, עד הסיום של מערכת המצוות שבין אדם לחברו, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. נחזור בחזרה לפסוק שלכאורה נראה חריג בכל מערך הפסוקים שיקרנו עכשיו. אומרת התורה, לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. הפסוק הזה בעצם מדבר הוראות לדיינים כיצד לקיים את המשפט. כאשר אומר רש"י, מגיע לך דל, מגיע אדם שהוא אביון, הוא בא לדון מול מיליונר ששווה 2 מיליארד שקל, 2 מיליארד דולר. בא אני ותובע את העשיר על סכום של 3,000 שקל. תובע את העשיר. בשביל העשיר זה בדיוק כמו להוציא 10 אגורות מהכיס. הוא שווה 2 מיליארד דולר. נו, בא בשבילו 3,000 שקל, באים לדון. נו, עכשיו צריכים להביא עדים. כן חייב לו, לא חייב לו. שילם לו, לא שילם. מביא מסמכים, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה. זה דיון שיכול להימשך 3 שעות. 3 שעות דיונים. אומר הדיין, 3 שעות על 3,000 שקל, מה זה בשבילו? שקל. מה? חבר'ה, אומר, אני כבר שמעתי, תשלם לו, אתה חייב לו את הכסף. מה אומר? פשוט מאוד, אני מרחם על העני הזה, מה עכשיו? הוא 3,000 שקל? אם זה היה אחד שמרוויח 5,000 שקל מול השני, אני מבין, צריך לקיים דיונים. הוא שווה, מה שקראתי בגלוב, שווה 2 מיליארד דולר. נו, הוא הוויכוח על 3,000 שקל, עכשיו התחנו לי את השכל 3 שעות, בשביל זה? זה שווה כל הדיון? תן לו את הכסף, נגמר הסיפור. אומרת התורה, לא תישא פני דל. אל תגיד שבגלל שהוא דל, אני אקבע לטובתו. לא, תשמע את כל הדינים, תשמע את כל העדים, תשמע, תשב 3 שעות לדון על 3,000 שקל. דין פרוטה כדין 100. ולא תהדר פני גדול, אומר רש"י, שלא תאמר עשיר הוא זה, בן גדולים הוא זה, איך אביישנו ואירה בבושתו? מה, השיר הזה אני אגיד שהוא חייב, אני אבייש אותו? אני אגיד שאני חייב, ואחרי זה אני אגש לשיר, אגיד לו באוזן, הוא חייב, עזוב, תוותר לו, תוריד זה מהמייסר גלט, נגמר הסיפור. הוא אומר לו, תשב תדון, תדון כל דבר, אם אני חייב, השיר חייב. וההלכה האחרונה, בצדק תשפוט עמיתך. מה זה בצדק תשפוט עמיתך? אומרת הגמרא, אל תיתן לאחד מבעלי הדינים להרגיש שהוא במצב נחות על פני השני. אתה צריך לדאוג ששניהם ירגישו שהם לפניך שווים. כגון מה אומרת הגמרא? כגון שלא ייווצר מצב שלאחד תיתן לדבר כמה שהוא רוצה. בבקשה, תדבר, תיתן לו לדבר 15 דקות להשמיע את הטענות שלו, ולשני תקצוב אותו, תגיד, אתה בבקשה 5 דקות, לא נותן לך יותר. אם אתה נותן לאחד לדבר ככל אהבת נפשו, גם לצד השני ידבר ככל אהבת נפשו. אותו דבר. יסוד אחד. דבר נוסף אומר חז"ל, שלא יהיה אחד עומד ואחד יושב.
אחד יטען את הטענות שלו בישיבה, ירגיש שהוא נמצא במסובין, הוא נח בליל הסדר, ואחד צריך לעמוד, אומר לו, אם אתה נותן לאחד אפשרות לדבר בישיבה, ידברו שניהם בישיבה. אתה נותן לאחד בעמידה, שניהם בעמידה. אין דבר כזה שאתה מפלה אחד עם השני. ועוד כל מיני הלכות שהגמרא לומדת את זה, מסכת שבועות בדף למד עמוד א'. דבר מעניין, מביאה שם הגמרא בדף למד עמוד ב', סיפור מאוד יפה. מספרת הגמרא שרב נחמן ישב בדין, אומרת הגמרא, ונכנסה לדון בפניו אשת רב הונה, ביחד עם אדם נוסף. אשת רב הונה טבעה מישהו אחר בדין. נו, איך שהיא נכנסה, הכיר אותה רב נחמן, ואמר, היא נכנסה, אני צריך לקום. למה צריך לקום? בגלל שאשת חבר כחבר, צריך לקום. אבל אם אני אקום כשהיא נכנסה, הבעל דין יגיד, הוא קם לכבודה, הוא מכיר אותה. אם הוא מכיר אותה, הדין כבר מכור, הוא כבר ידע שהוא יפסוק לטובתה. אבל לקום צריך, אבל אם הוא יקום, הוא יפגע באותו בן אדם, מה עשה? הוא חשב מה לעשות. הוא קרא לבחור שמסתובב שם בבית הדין, ואמר לו שמחוץ לבית הדין יש ברווזים. כנראה היה שם פינת החי. אמר, לך בבקשה לשם, תביא ברווז, וזרוק אותו על השולחן איפה שאני יושב, תיכנס איתו, תעשה כאילו ברח לך הברווז, ויקפוץ על השולחן. הוא יצא החוצה, הביא ברווז, החזיק אותה ככה, כאילו ברח לו הברווז, קפץ על השולחן, אז רב נחמן נעמד, אומר, קח אותו החוצה מפה. נו, קח אותו החוצה מפה, הברווז לקחו אותו החוצה, אבל הוא קם לכבודה של אשת רב הונה. אומרת הגמרא, באותו רגע שהוא קם, אז הוא לא חשב שהוא קם לכבודו של הברווז. הוא היה בטוח, הוא ראה שהוא קם בגלל שהוא מפחד מהברווז. למעשה, הוא קם לכבודה של אשת חבר, וככה הצד השני לא הרגיש, והיות והצד השני לא הרגיש, לכן לא היה כאן איזשהו פגיעה חס וחלילה בצד השני שנידון. טוב, עד כאן דברי רבותינו בקצרה, אפשר להאריך בזה הרבה, אבל בקצרה, מה שליקטנו בעניין הזה, אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא להיכנס לנושא קצת יותר לעומק. רש"י כותב, בצדק תשפוט עמיתך כמשמעו, דבר אחר, הבדן את חברך לכף זכות. מביא רש"י הלכה, שההלכה הזאת כן נוגעת אלינו. זאת לא הלכה לכהנים. זה לא הלכה לדיינים. עד עכשיו הבאנו הלכה של דיינים, לא תישא פני דל, לא תהדר פני גדול, הכל לדיינים. אומרת התורה, בצדק תשפוט עמיתך. אתה צריך לשפוט את החבר שלך בצדק. מה זה? אומר רש"י, הבדן את האדם לכף זכות. רבותיי, אני רוצה קצת להיכנס לעומק הסוגיה הזאת, כי היא מאוד מאוד חשובה בעצם הימים הללו, שבהם אנחנו מתאבלים על תלמידי רבי עקיבא, ואנחנו חייבים לתפוס איזושהי נקודה לתיקון המעשים שלנו, ובוודאי אם נתפוס את המידה הזאת, יש לנו כאן דבר נפלא בעבודת השם. בשבת האחרונה, שבת פרשת אחרמות, בחלק מקהילות ישראל, התחילו לומר פרקי אבות. אני אומר בחלק מהקהילות, כי לא כל הקהילות התחילו. למה? כי השבת האחרונה היה יום טוב שני של גלויות. בחוץ לארץ בשבת שעברה היה יום טוב. הם לא אמרו מקדש השבת, הם אמרו מקדש השבת ישראל והזמנים. מבחינתם עדיין היה חג. אם היה עדיין חג, אז אם אלה יש כאלה שאומרים, היות וחג, אז לא התחילו פרקי אבות. השבת שכולם ברוך השם כבר יצאו מהחג, שבת מברכים חודש אייר, השבת יתחילו בכל הקהילות לומר פרקי אבות. אני אומר כל הקהילות, גם האשכנזים, גם בני עדות המזרח. ואצל בני עדות המזרח, המקור לזה מופיע בילקוט תימני, לומדים פרקי אבות בשש השבתות שבין פסח לעצרת. שש שבתות בלבד, יש שישה פרקים בפרקי אבות, בכל אחד ואחד מהשבתות שבין פסח לעצרת לומדים פרק אחד. בשבת האחרונה לומדים את הברייתא של קניין תורה, פרק ו', וזה ההכנה לקראת מתן תורה. בני עדות המזרח לומדים שש שבתות ובזה נגמר. בני עדות אשכנז ממשיכים עם פרקי אבות עד ראש השנה. עד ראש השנה יש להם, השנה יש 23 שבתות, אבל יש שבת אחת שבה לא לומדים פרקי אבות, כי השנה תשעה באב חל בשבת, ויות והוא חל בשבת, אחרי מנחה כבר לא לומדים פרקי אבות, אלא לומדים רק מהדברים שמותר ללמוד בתשעה באב, אז לכן פרקי אבות לא לומדים. אז מילא, בשני השבתות האחרונות של השנה, יש ארבעה מחזורים שאומרים פרקי אבות, בשני השבתות האחרונות אומרים פרקים ג' ד' ה' ו'. אז מילא ככה מחברים מחזור של ארבע פעמים פרקי אבות במהלך הקיץ,
ומפסיקים לראש השנה. מי שרוצה להמשיך, אין איסור, בדקתי את זה הלכתית, מותר. זה לא איסור של בלטויסי, ושאלתי רבנים מוסמכים, אמרו שאפשר ללמוד את זה גם בחורף, זה בדוק ומנושא שזה מסייע ליראת שמיים גם בחורף. טוב, למה לומדים אותו בקיץ? מה מונח בקיץ? אז זה נושא שכבר דיברנו עליו בשיעור פרקי אבות לפני כמה שנים, אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר דיברנו. בשבת האחרונה קראנו פרק ראשון במסכת אבות. הפרק הראשון במסכת אבות, פרק א' משנה ו', אומר את המשנה, משנה שאמר אותה רבי יהושע בן פרחיה, עשה לך רב וקנה לך חבר והבדן את כל האדם לקו זכות. טוב, זאת המשנה. המשנה מחולקת לשלושה חלקים. עשה לך רב וקנה לך חבר. צריך לדעת שההלכה הזאת שהזכרנו, מה שרש"י מביא, המצווה לדון לקו זכות, זו מצווה ששייכת גם בגברים וגם בנשים. כך פוסק הצמג וכך מביא החינוך במצווה רי שלמד ה. אם המצווה הזאת נאמרת בנשים גם כן, סימן שההלכה הזאת לא נוגעת לדיינים. כי אם היא נוגעת לדיינים, אז זה לא שייך בנשים, כי אין נשים דיינים. ולכן, ההלכה הזאת היא הלכה כללית. אז מה פירוש הדבר? לא תעשו עוול במשפט, מה זה בצדק תשפוט עמיתך? פירוש הדבר שכל אדם הוא דן חבר שלו, הוא דן מכר שלו, הוא דן שכן שלו, הוא דן את הילדים שלו, הוא רואה מעשה שהם עשו, הוא יכול לדון אותם או לחיוב או לשלילה, הוא יכול לדון אותם או לקו חובה או לקו זכות. אומרת המשנה, הבדן את כל האדם לקו זכות, חובתך לדון, וזה חובה שנאמרה גם לגברים וגם לנשים. אומר לנו רבי יהושע בן פרחיה במשנה באבות, עשה לך רב וקנה לך חבר והבדן את כל האדם לקו זכות. אם אתם שמים לב לדקדוק, לא כתוב קנה לך רב ועשה לך חבר. עשה לך רב וקנה לך חבר, ואסור להחליף את זה בטעות. צריך לדאוג כך שאת הרב אתה עושה ואת החבר אתה קונה. זה דבר ראשון. אז רבותיי, בוא ננסה להבין מה זה עשה לך רב. אז בוא נאמר בדרך צחות, אבל יש בזה הרבה עומק. ישנם הרבה אנשים שעושים עשה לך רבנים, לא רב. יש להם רב שאותו הם שואלים הלכות שבת, יש להם רב שאותו הם שואלים הלכות אבלות, יש להם רב, מה? התמחות של רבנים. בלי התמחות. מה זאת אומרת מומחה בהלכות שבת? אתה שואל מורה דאסרה, כל מורה דאסרה, כל רב במקום מצוים יודע הלכות שבת. ואתה אומר, הוא מומחה להלכות שבת, וזה מומחה להלכות תפילין, וזה מומחה להלכות ברכת אשר יוצא. אדם שהוא רב, מינו אותו לרב, אז הוא יודע, כל שולחנו אורח חיים. אז כל אורח חיים הוא יודע, מה הסיפור? לא, אבל יש אנשים שתשמע, הוא בהלכות שבת מאוד מחמיר, אבל באבלות הוא מאוד מקל. באבלות הוא מאוד מקל. אז אותו, אני שואל באבלות, שבת אני הולך למישהו אחר. לא בגלל שהוא יודע יותר טוב, אלא הוא מחפש בכל מקום את הצד המקל. אם הוא אומר לך אין בעיה, אם הוא אומר אין בעיה, אנחנו מדברים שהוא לא אומר, אתה יודע, אמרו לך, תשמע, הרב הזה פוסק ככה וככה, אתה רושם לך למקרר, אבלות, הרב זה וזה, שבת הוא פוסק ככה וככה, אתה הולך ועושה לך, עשה לך רבנים, אומרת המשנה, עשה לך רב ולא רבנים, תבחר רב, ואתה רוצה מוראה, בית הרב אוזנר, רב ניסים קרליץ, מי שאתה רוצה, עשה לך רב, זה הרב שלך, אתה לא מטייל, טוב? הוא קנה לך חבר, חבר צריך לקנות. מה זה העניין של קנה לך חבר? אומר רבנו יונה, חברים נועדו לשלושה דברים. מה? לדברי תורה. אומרת הגמרא תענית זין, הרבה תורה למדתי עם רבותיי ועם חברה יותר מרבותיי. האדם שומע שיעור מרב, הוא לומד מהרב, אבל מחברותה, שיושב עם חברותה ולומד אותה, מלבן סוגיה ביחד איתו, הוא לומד את הדבר הרבה יותר טוב מאשר הוא שומע שיעור מרב. דבר נוסף, אומר רבנו יונה, למצוות, שחברו יוכיחו על העבירות, ואם חברו אינו חסיד יותר ממנו, ולפעמים כאשר יש לו הנאה, גם הוא עושה שלא כדין. מכל מקום אין לו הנאה כשחברו עושה שלא כדין, ולכן יוכיח אותו על זה. אומר רבנו יונה, חברים נועדו לעוד דבר, שהוא יוכיח אותך בעבודת השם. אם הוא רואה שאתה לא מתפלל כמו שצריך, תשמע, ראיתי שאתה מתרשל בזה, הוא רואה שאתה מתרשל בברכת המזון, הוא יגיד לך,
המטרה היא שאחד יחזק את השני בעבודת השם, כמו שבעצם אמר כבר שלמה המלך בקהלת, טובים השניים מן האחד. למה? אז שיש להם שכר טוב בעמלם. מה השכר? מה הטובה הגדולה? כי אם חד וחלילה ייפלו, האחד יקים את חברו, ולא האחד שיפול ואין שני להקימו. אומר לנו שלמה המלך, טובים השניים מן האחד, כי אם אחד נופל, אז השני יכול לעזור לו. אז חבר יש לו תפקיד טוב, עוזר לו בעבודת השם, הוא רואה שהוא מתנהג לו בסדר, הוא אומר, תשמע, ראיתי אותך באמצע 18, מוציא טלפון, זה לא בסדר. אז אם יגיד לו איזה רב גדול, אז תשמע, אבל אם אומר לו איזה חבר, שהוא יודע שרוצה את טובתו, אז זה נשמע הרבה יותר טוב. אומר רבנו יונה, חבר זה אחד שתיקח אותו, לעבוד איתו ביחד על המצוות. דבר שלישי, למען העצה, להתייעץ עם בן אדם. אומר רבנו יונה, דע לך, שדבר טוב שיש לבן אדם, שיש לו חבר להתייעץ איתו. אתה לא חייב לקבל את דעתו. אבל כדי לשמוע דעה נוספת, טוב שיהיה לך חבר. דבר טוב, ראית שהקדוש ברוך הוא, כך אומרים חז"ל, נעשה אדם, שואלים חז"ל, מה? הקדוש ברוך הוא לקח את מלאכי השרת? אומרים חז"ל, כן, ללמד אותנו, שיהיה גדול נמלך בקטן. המלאכים אמרו לא לברוא את האדם, הקדוש ברוך הוא כן ברא את האדם. אבל לפחות תתייעץ איתו. העצה זה דבר חשוב מאוד. אני אספר לכם סיפור, אמר חוכמה של יהודי, לא יודעת כמה דברים נכונים, אבל שמעתי ממנו. הכרתי יהודי, גר לא רחוק מאיפה שגרתי פעם, הוא אדם עמיד, ברוך השם חי, אדם עמיד, אבל הוא תמיד נסע רק עם מוניות, אף פעם לא היה לו רכב, תמיד רק מוניות. נוסע כאן בבני ברק שני רחובות, מוניות, כל היום מוניות, הלוך חזור. קיצר, יום אחד נזקקתי למוני, ולא הסקתי כל התחנות. בקיצור, אני יורד, זה מחייג, והוא רואה שאני מתקשר למוניות, אני אומר, מה אתה אומר? צריך מונית, אמרתי, תל אביב, אף אחד לא רוצה לנסוע. דקה, יש לך מונית. מתקשר, שלום, מדבר אברהם, זה, אתה אומר, את השם שלו, אני צריך מונית. שתי דקות אנחנו שם. אני דיברתי עם התחנה, אין להם מוניות. יש מוניות? אין מוניות, אין מוניות. הוא, על המקום יש מונית. שאלתו, מה פשר דבר? מה? הוא אומר, אני נוסע איתם כל חודש, בין 7,000 ל-10,000 שקל. נוסע איתם כל חודש, אין מושג כזה, אין מונית. אין חיה כזאת, אין מונית. אני מתקשר, שתי דקות יש מונית, כי הם יודעים. פעם זה תל אביב, פעם זה חיפה, פעם זה נדבק, פעם זה... אני לא מחפש מוניות הדקה ה-90 או הדקה ה-187. אני מצלצל אליהם כל הזמן, מקבלים צ'ק סוף החודש, אז מלא, אני מתקשר, מיד מגיע מונית. שאלתי אותו, תגיד, אתה אדם עשיר, השירים בדרך כלל הם קמצנים. חסכונית, אמרתו, הרבה יותר זול, שיהיה לך רכב, מאשר תיקח מוניות. הוא אומר, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא בטוח זה יותר זול, אבל חוץ מזה, אומר, אני עובד במונית. אם אני נוסע לחיפה, אני עובד. כך אני צריך לנהוג כל הדרך, כך אני יושב מאחורה, או שאני לומד, או שאני עובד. יופי. אבל אומר, אתה רוצה לשמוע ממני? אומר, תשמע עצה, אני רוצה להגיד לך, אומר, אתה אברך צעיר, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה רוצה להתייעץ עם מישהו בעולם בנושא מסוים, כנס למונית, תתייעץ עם הנהג. שאלתו, מה פשר דבר? למה? אומר, תשמע, הם מסיעים את כולם, רופאים, עורכי דינים, שופטים, הם מסיעים, הם יודעים כל אחד על כל אחד כל מה שצריך. גם אם הם לא יודעים, כי הנהג הזה קשור לרחוב יהודה לוי, אבל החבר שלו קשור לרחוב נחמיה. והם סוגרים דיגל, אלברט, האם שומע? שומע, אומר, תגיד, אתה מכיר משפח הזה? מיד יש תוכנית, 5 דקות אתה מקבל פרטים על כל המדינה. אמר, אם אין לי נהג מונית שיודע, אני הולך להסתפר. מלומה יש שם, אומר, מה שלא יודע נהג מונית, יודע הספר. אומר, אלה השניים האלה, אומר, אלה משמילים לי, אני צריך תמונה, אני מתייעץ עם שניהם. נו, אז כמובן שאמר את זה בדרך צחות, אבל עם כל זה, אומר לנו רבנו יונה, חבר טוב, תתייעץ איתו. אתה מתייעץ, אתה משולהב לקנות דבר מסוים. אתה לא רואה את המגרעות שלו. אתה רואה את הדבר, כולך מנהב לקנות את זה. אם תספר למישהו שאתה רוצה לקנות, מה? בבניין הזה, מה קרה לך? מי קונה בבניין הזה? אתה יודע מה זה הבניין הזה? השם ירחם. אל תקנה בבניין הזה. אספר לכם סיפור. חבר שלי לא רוצה להגיד את השם שלו. חסיד גור. חסיד גור בא לקנות דירה כאן בבני ברק. נו, הלכתי איתו, הוא היה ירושלמי, בא לגור לקנות דירה בבני ברק. נכנס ימינה, שמאלה. צור, היה לו ספק לגבי מקום מסוים, והלכנו לשאול, אז הוא עדיין לא היה רבי. האדמו"ר הפנחס מנחם, הפני מנחם מגור. הוא היה אז ראש ישיבה.
הוא אמר, תשמע, בוא ניסה אליו, נתייעץ איתו, אלא כמה ספקות, ימין עשור, לא משנה הספקות שהיו לו. נכנסנו אליו, היה ראש ישיבה, נכנסנו ואז הוא שואל אותו, כבוד הרב אומר, יש לי שאלה כזאת וכזאת, נתקיל לכל הפרטים. פתאום תוך כדי הדברים, שואל אותו הרבה שאלה, אז אולי הרבה, הראש ישיבה, אומר, תגיד, גרים למעלה בקומה השלישית, בנוי על הגג? הוא אומר, לא, לא, לא בנוי על הגג, אבל לא רוצה גג, אני רוצה קומה, אני רוצה דירת כניסה, מדובר על קרקע, מדובר דירת קרקע. אז הוא אומר, לא, לא, לא בנוי על הגג, אני קונה קרקע. הוא חשב שהוא לא הבין מה מדבר. הוא אומר, אני שמעתי שאתה רוצה קרקע, שמעתי שיש לך גינה, הכל שמעתי. שאלתי אם בנוי על הגג. אנחנו חושבים שתי דקות, אני אומר לו, אני חושב שלא. לא, לא השתקלתי, אבל אני חושב שלא. אמר לו, הרב, תחפש בניין אחר. לא, אנחנו הולכים לצאת, אז אני לא חסיד גור, אז אני שואל אותו, כבוד הרב, רציתי לשאול, הוא מתכוון לקרקע, קרקע, לא גג. אני אומר, אני יודע, הוא מתכוון לקרקע, אבל אם לא בנוי על הגג, אל תיגע. אומר לו, למה? אומר, תשמע, אם לא בנוי על הגג, כל הבניין הזה בקרקע. הוא אומר, מזמן היו נותנים לבנות על הגג. זה אנשים שלא מפרגנים לבנות על הגג. אז מי גר בבניין כזה? אל תגור שם. נו, איזה מבט של אדם גדול, אדם ענק, איך שהוא מתבונן על דבר. אז זה תשא עצה, כאן זה עצה מן הגדולים. אבל אומר, תיקח לך חבר שתתייעץ איתו. טוב, רבותיי, בא רבי חיים מוולוז'ין, ברוח חיים באבות, ושואל שאלה עצומה. עשה לך רב, אני מבין, לעשות רב ולא לקנות אותו. כי אם זה רב שאפשר לקנות אותו, אל תקנה אותו, זה לא שווה כלום. כי מי שייתן לו 100 שקל יותר, הוא יעבור אליו. רב צריך להיות אחד שאי אפשר לקנות אותו, אז עשה לך רב. קנה לך חבר, חבר צריך לקנות, חבר צריך לתגמל. הוא מקדיש לך שעות, צריך לתגמל אותו. אבל מה זה להם דן את כל האדם לקו זכות, איך זה סוגר את השלשה הזאת? שואל הרוח חיים באבות. אני מבין, עשה לך רב, אני מבין, קנה לך חבר. אבל מה זה הבדן את כל האדם לקו זכות? מה זה קשור לעניין? אומר הרוח חיים באבות, אם אתה לא תדע לדון את החבר לקו זכות, לא יהיה לך לא רב ולא חבר. כולם יברחו ממך. למה? כי אם הרב יעשה משהו שלא ימצא חן בעיניך, תגיד, מה איזה רב זה? ותעזוב אותו. אם החבר יעשה משהו שלא ימצא חן בעיניך, תגיד, איזה חבר זה? אם אתה לא תלמד לדון כל אחד לקו זכות, התוצאה תהיה שלא יהיה לך לא רב ולא חבר. טוב, עד כאן רוח חיים באבות, יסוד נפלא של רבי חיים מוולוז'ין. מה אמר רבנו? אם הוא משעשע אותך, למה אתה צריך לקנות אותו? הוא עושה את זה בחינם, לא? הרב משעשע אותך, לוקח כסף? אה, לא הבנתי. בשביל מה צריך כסף בשביל זה? שמה? אני לא מכיר רבנים כאלה. תן לי את הכתובת שלו, אני אלך אליו לשמוע, מה? טוב, רבותיי, אלה הדברים, ואני רוצה ברשותכם להיכנס לעומק העניין בסייעתא דשמיא, ברעיון נפלא ביותר. הרעיון הנפלא ביותר, ראיתי אותו בספר שנקרא שיחות מוסר של הרב דוד קרנגלס. זה שם הספר. ראיתי אותו פעם ראשונה השבוע. הספר הזה יצא לאור בשנת תשע"ד. הוא היה משגיח בישיבת בולטימור בארצות הברית. הוציאו עכשיו בשנת תשע"ד, התלמידים שלו הוציאו ספר של השיעורים שלו. דברים נפלאים ביותר. חול המועד פסח השנה קיבלתי את הספר הזה לידיים. אני רוצה ברשותכם לעמוד על שאלה מאוד מאוד יפה. מה פירוש הדבר? הבדן את האדם לקו זכות. מה פירוש הדבר? אתם יכולים להסביר לי מה זה הבדן את האדם לקו זכות? כל האדם. רש"י מביא כאן בלי כל האדם. רש"י אומר הבדן את האדם לקו זכות. מה פירוש הדבר לדון לקו זכות? מי שיכול להסביר לי מה זה? מה? לקחת סברה, הרב, דוגמה, דוגמה. יכול להביא לי דוגמה? אתה רואה אותו עושה משהו? אתה לא מבין בדיוק למה הוא עשה. כן. יוצא מנקודת הנחה שהוא עשה את זה. הרב יכול לתת לי דוגמה? כן, אתה כבר אופר. מה? טוב. אני מדבר עוד לפני הגמרא. אתה מדבר על הגמרא בשבס. אני מדבר עוד לפני הגמורה בשבת, אני מדבר גמורה פה בבני ברק שנת תו שינה עין וב. אתה יכול לתת לי דוגמה? מה זה לדון לקו זכות? הגמורה של רבי עקיבא
אל תביא גמרא. אמרתי דוגמה, תו שינה אינבא בני ברק, לא גמרא. אז בן אדם אומר, רואה בן אדם חרדי, נכנס לחנות מסעדה בלי הכשר, נכנס בפנים, ומה חרדי נכנס בפנים? אומר כן לשירותים. נו, יופי. זה נקרא לדון לקו זכות. רבותה, אני רוצה לשאול, מה? כן, בטח. מישהו רואה יהודי דתי, כן? סנדוויץ' ולא מברך. כן. אז הוא אומר, תראה את זה, אני יודע שהוא רואה ששמע לא מברך. כן. מסתבר שהוא עונה, הנה דוגמה יפה. אחד רואה מישהו אוכל סנדוויץ' בלי לברך, ואומר, מה זה לא מברך, תראה את הדתיים האלה. אחרי זה יתברר שהוא עונן, יופי. אז יש לך תשובה, למה הוא לא מברך. בסדר גמור, אתה מדבר על אחד שהוא עונן ויש לו תיאבון. אז זה צריך להיות אחד, טוב, בכל אופן. לא ניכנס כרגע לפרטים, בסדר גמור. שמה? שהכל יהיה מדברו. לא שתה, שתה בלי לברך, כן? החזרת? כן? קופת חולים בשתיים בלילה? כן? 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 הבאת עוד דוגמה. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד יפה. יש לכם שכן חרדי. אני דבר ראשון, בוא, לפני שנתחיל. על מי דנים לקו זכות? כל אחד? תלוי. מה? תלוי. מה תלוי? אם הוא צדיק, כן. אפילו הקו נותן יותר לרע, כן. כן. אם הוא בינוני, כן. אז חצי חצי. מה זה חצי חצי? מה זה חצי חצי? חצי זכות, חצי חובה? זה לא זכור לי. אה? זה לא זכור לי, אבל אם הוא רשע, כן. אז נותן יותר לקו חובה מה שאימך. רבותיי, בוא נקרא רבנו יונה, הנה תלמיד חכם, אומר לנו רבנו יונה, אני קורא שערי תשובה, השער השלישי, ריש י"ח, תמצאו את זה גם בפרקי אבות, אותו דבר רמב״ם, שם במשנה, פרק א', משנה ו', אני מקריא כאן שערי תשובה, אני כותב כאן, אומר רבנו יונה, אם האיש ההוא ירא אלוקים, נתחייבת לדון אותו לקו זכות על דרך האמת, גם אם יהיה הדבר קרוב ונוטה יותר אצל הדעת לקו חובה, פירוש הדבר, שההיגיון אומר לך, תשמע, אין בזה שום היגיון שיש בזה מצווה. אין בזה היגיון. תדון אותו לקו זכות. אומר לנו רבנו יונה, ואם הוא בינונינו, אם הוא קו הבינונים, אשר יזהרו מן החטא, ופעמים ייקשלו בו. זאת אומרת, רוב הפעמים הם שומרים תורה ומצוות, אבל קורה שפעם ביום יוצא להם לשון הרע. קורה, רחמון אליסטן. נו, יש עליך להטות הספק ולהכריעו לקו זכות. אתה צריך להטות את הספק להכות לקו זכות. כמו שאמרו חז"ל, אדן את חברו לקו זכות, המקום ידינהו לקו זכות. והוא מצוות עשה מן התורה, שנאמר בצדק תשפוט עמיתך. ואם הדבר נוטה לקו חובה, יהיה הדבר אצלך בתור ספק. אם אתה לא יודע בדיוק, תגיד, לא יודע. לא יודע אם זה עבירה, לא יודע מצווה, לא יודע. לא יודע, יופי. אבל אם הוא רשע, או מרשע, אם רוב מעשיו לרוע, או בחנתו כי אין הראת אלוקים בלבבו, תכריע מעשיו את דבריו לקו חובה, שנאמר משכיל צדיק וכבר הקדם וכו'. רבנו יונה, אותו דבר, זה שערי תשובה, אותו דבר תמצאו בפירוש על התורה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, שאלה, הנה פה אמר מישהו דוגמה. אתה רואה חבר שלך, גר שכן שלך, אתה מכיר אותו שהוא ירא שמיים, ירא אלוקים, אתה לא מכיר אותו אישית, אבל אתה רואה אותו כל בוקר הוא בשש בתפילה, אתה רואה אותו גומר את התפילה בשבע, אחרי זה הוא נכנס לשיעור דף היומי, יוצא בשמונה, אתה רואה שהוא מנחה, הוא נמצא ונשאר בשיעור של דף היומי, ומגיע למיירי ונשאר אחרי זה לעוד שיעור, אתה רואה יהודי ירא אלוקים, ברוך השם, אתה רואה אותו שהוא מביא לפסח, מביא הביתה רק שמורה, ורק קצירת יד, ורחיים אבוי דס יד, אתה רואה שהוא צדיק נסתר, ברוך השם, בסדר גמור. שבא, אתה לא מכיר אותו אישית, אבל אתה יודע שהוא צדיק, אתה רואה אותו תפילה זה תפילה, והוא לא עונה לטלפונים באמצע, ולא מדבר באמצע, ולא פותח טלפונים באמצע, ואתה יודע, מתפלל כמו שמתפלל, 45 דקות, 50 דקות, תפילה, תפילה, מתחיל מההתחלה, מתחיל מפתח אליהו, ממודה אני, וגומר ואחרי זה ביוד ג' עיקרים, הוא לא מתחיל באז ישיר, ולא גומר למנצח, כאלה ברכב ואלה בסוסים, מתחיל מהסוס הראשון, הסוס הלא, מתחיל מההתחלה, גומר,
תמיד יהודי ירא שמיים. נו, רבותיי, ראיתם אותו בשבת, אני יושב במרפסת, 2:00 בלילה. 2:00 בלילה. אני רואה אותו, לא בשבת, יום חול, 2:00 בלילה. אני רואה אותו יוצא מהבית עם סולם. סולם. עולה לבניין בקומה השנייה על הסולם. עם כובע גרב. כובע גרב. כובע גרב. ויש לו בצד אחד של החגורה יש לו לום. לום זה מה שעוקר את הדלת מהמקום. אתה צריך לעקור דלת מהמקום, אתה עוקר אותה עם לום. בצד השני יש לו מספריים כאלה שחותכים מנעולים. אה? מה קוראים לזה? לא יודע, כזה אחד גדול כזה, אתה יודע שרוצים. משה הפורץ החרדי. בקיצור, כזה אחד יש בצד השני של המכנסיים, הוא פותח סולם, עולה לקומה שנייה. קומה שנייה, גרה סקנה, עובדת בבורסה, סוחרת יעלומים, אלמנה, עולה לכיוון שלה. אתה רואה, מסתכל על הסולם, רגע, מה הוא עושה? 2:00 בלילה, כובע גרב עם לום על הסולם, מה הוא עושה? אומרת לך המשנה, צריך לדון אותו לקו זכות. נו רבותיי, תגידו לי קו זכות. אה? היא נשרפה והוא מוציא אותה. אה? נתקעה בדלת. עד למה כובע גרב? למה? הוא זכה במפעל הפיס. אה? פורצים? הוא בא להפיל את הפורצים, אז למה הוא צריך כזה מזמירה? מה? שמה? הוא לא נכנס מהדלת, הוא נכנס מהחלון, לוקח איתו לום וכזה מין אחד. מה אתה חושב? בוא נגיד שאתה חושב כמוך. אולי באו גנבים, הוא ראה אותם מהחלון שלו, אומר בוא נתפוס אותם, נכון? לא, אתה משטרה? תקרא למשטרה, מה אתה אומר למשטרה? מה אתה מטפס על הזה? מה? נתקעה בשירותים. אז למה כובע גרב? אבל אם הוא לא רוצה לראות אישה, אז לא צריך כובע גרב. הוא צריך ללבוש את הכובע גרב הפוך. מה אכפת לך שיראו אותו? מה אכפת לך שיראו אותו? נו אז מה? אז הוא אדם צדיק, הולך להציל אישה שנתקעה. נו אז מה? שיראו אותו. משה, מה אתה עושה למעלה? נתקעה אישה, בואו תעזרו לי. וחוץ מזה מה, הוא מכבה אש? מה? הוא רוצה סברה עקומה. אז בוא תעקם לי את הסברה. הנה אתה מומחה לענייני סברות, תגיד לי מה אתה מסביר. מומחה לענייני סברות, תסביר. אה? מה הוא? הוא מצלם? להתעלם מהכובע, ומה תגיד? אה? אין לאף אחד פה איזה קף זכות משהו. אתה יודע איך אמר האדמור הפני מנחם מגור, שאל שאלה כל כך יפה, למה כתוב בבדן את כל האדם לקף זכות? הוא שאל למה קף ולא מזלג? למה הכל עם כפות? אז כולם אומרים הקף של המוזניים. הוא אמר לא לא לא, קף הכוונה לקף נעליים. מה קורה לבן אדם שקנה נעל, היא קטנה מדי על הרגל, לא נכנס, מה עושים? לוקחים כף נעליי ומכניסים בכוח. הוא אומר, אמר רבי יהושע בן פרחיה, לדון צריכים לדון לכף, גם אם לא נכנס, תחוב בכוח עד שייכנס. רבותיי, אז אני רוצה להסביר לכם תיאוריה. אתה רואה בן אדם כזה, אומר לך רבי יהושע בן פרחיה, בוא, קח את הספרה הכי עקומה שאתה מכיר, תלביש על המקרה. אתם יודעים מה? הוא עולה למעלה כי יש שם יונה דוגרת על ביצים. שילוח הקן. אבל למה הוא צריך, מה? למה? מקום ציבורי. על הצינור המרכזי, בקומה השנייה, הפקר, אף אחד לא צריך את הצינור, מצא שם יונה דוגרת. והרב בשיעור של שילוח הקן, שהיה כאן ביום שני, אמר שבלילה רק האמא דוגרת. ביום התור העניון דוגר, רק בלילה. הוא חזר ב2:00 בלילה, אומר, נזכרתי, יש שם יונה, זה הזמן. מוציא סולם,
נו, ישאלו אותי, תגיד, הכל בסדר, אבל למה קום הגרב? התשובה פשוטה מאוד, הוא מפחד שהיונה תעוף עליו. אז הוא שם כובע גרב. אז למה הוא צריך לום? לום הוא צריך, כי הרב אמר שאתה לא יכול לבוא ליונה לעשות הקישטה. אתה צריך לגעת ביונה ולהזיז אותה. הוא לא מצא בבית מטטה, יש לו רק את הלום של משה, הפורץ החרדי. לקח את הלום, עם זה הוא ידחוף. אז למה צריך מספריים? בשביל לשבור את הביצים. מה אתם אומרים על הרעיון הגאוני הזה? מה אתם אומרים? יש לך יותר לדון לקו זכות מזה? יוצא מן הכלל, נכון? שאלה יפה. רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלה. אתם גרים לא בבני ברק. בני ברק זה לא יכול לקרוא. אני כבר, אולי. 2 בלילה, שבת. אתה רואה את השכן שלך יורד מהבית עם חליפה וכובע. שבת, מתניע את הג'יפ. ג'יפ. ליל שבת. מה זה? פיקוח נפש. לפני שהוא נכנס לאוטו, מוציא מהכיס מלבורו. מה זה? מה זה? פיקוח נפש. אם הוא ישן הרבה, הוא באמת יהיה בפיקוח נפש בתוכו. רופא, רבותיי, אדם יוצא, נו, מה תגידו עכשיו? תלמדו עליו זכות. לא, אולי צריך לנסוע את המקום, עמד לרדת, אז הוא אישה שלו. עכשיו, לפני שהוא נכנס, הוא פותח את החלון עם השלט, מדליק את הרדיו. רדיו. הוא בודק, קול חי סוגור. נו. מדפדף, מדפדף, עד שהוא מוצא משהו שיש שם. יופי. מה זה? מה הוא לא ידע? הוא לא ידע מה שם. הוא לא ידע ששבת גם. טוב. אתה מזכיר לי אחד שהיה לו שעון מעורר. קיצר, אחד אומר, תן לי את השעון מעורר. מה אתה? מעיר אותי ב2. אומר, קח תרנגול במקום זה. אומר, תרנגול? כאן אני שם אותו על 4. איך אני יודע מה השעה? לא שום דבר, שים את התרנגול בחוץ, תן לו צביטה, הוא יקרקר, אנשים יצאו מהחלון, תגיד לו, מה אתה עושה רעש? 3:15, תדע בדיוק מה השעה. טוב. רבותיי, אדם בשבת, מדליק האוטו, פותח החלון, מדליק מרברו ורדיו. מה תגיד? פיקוח נפש, וזה גם הוא פיקוח נפש. מי קרה? מה פיקוח נפש? מה קרה? יצלצלו אליו בבית חולים, הלו תבוא דחוף. בשביל מה סיגריה? שבת היום, מה סיגריה? מה קרה? מה הוא? לא גר, מה? יש לו ילדים בחדר תשבר, איזה גר. מה? נו, מה זה? זה אדם שנוסע לפיקוח נפש, הוא לא יכול לנהוג בלי סיגריה. או, נוסע לפיקוח נפש, לא יכול בלי סיגריה. אז למה מוזיקה? כי הסיגריה לא דולקת בלי מוזיקה. הנה לך תלמיד חכם, לוקח ציור, אומר לך פיקוח נפש, אי אפשר בלי סיגריה, הכל בסדר גמור. יופי. אתם מכירים את הבדיחה שאחד בא פעם, ואמרו, הייתה שלך צללדת באיזה כפר, המילדת אומרת, אני לא יודעת איך מטפלים בזה, תמהר לנסוע לכפר השני להביא את המילדת. מילדת אחרת, מומחית יותר גדולה. הלכו, העירו את העגלון באמצע הלילה, 2 בלילה, ליל שבת, אמרו לו, הלו, לך תביא את המילדת זאת. הוא אומר, אדוני, אני בשבת לא יכול לנסוע, לא שימנתי את הגלגלים, העירו את הרב, אמרו לו, הרב, צריכים להביא מילדת, פיקוח נפש, צריך לשים שמן, שישים שמן, ניסה, יביא, מה? אומר, בסדר, שם שמן, חיבר את הגלגלים, אומר, תגידו לרב, אני בלי סיגריה, לא נוסע, אני לא מרוכז, אני צריך ניקוטין. כל השבוע יש, אני בלי ניקוטין, הרב, תעשה סיגריה, תדליק בשינוי. העיקר תדליק, תיסע. הרב, אבל זה לא אחד, זה כל... כיום בעבר, תדליק מאחד מהשני, הכל בסדר. הרב, אני צריך גם מוזיקה. אני לא יכול ליפול לתוך תהום, גאללה, קח מוזיקה גם, העיקר תביא, פיקוח נפש. חוזר השייגץ הזה, מביא את המילדת, משאיר אותה שמה, מוצאי שבת, מיום ראשון הוא בא לכל העגלונים, חבר'ה, אל תשאלו איפה נסעתי בשבת. נסעתי לכפר הסמוך להביא את המילדת, גם אישנתי וגם היה מוזיקה. מי יודע כמה דברים מותר לעשות בשבת ולא מגלים לנו? מי יודע? רבותיי, אמר כאן התלמיד חכם, יסוד נפלא! אמר, תשמע, הוא פיקוח נפש, מה הוא מנתח לב? בבית חולים שיבא, צלצלו אליו, הלו, הסתבך עכשיו מישהו עם השסתומים, צריכים לבוא, הרגע לבוא, השסתום לא דופק, עוד רגע הוא מת. הוא אומר, אני צריך לבוא, צריך להתניע את הרכב. הוא אומר, אני לא יכול, אם אני צריך לעבוד לנתח, אני צריך...
שוחטה, בבקשה, קח שוחטה, תירגע, קח שניים מלבורו לפני שאתה נכנס. אמא, אתה צריך מוזיקה? קח מוזיקה, קח תיסע. פירוש הדבר, אתה צריך לקחת את הראש שלך ולחפש את זה בכיוון הכי נכון שיכול להיות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אתה הרי לא מאמת זכות. מה קורה אם אני רואה את הרופא, מדליק את המוזיקה, וניגש החוצה וקושר לרכב שלו את הנגררת, ויש לו סירה מאחורה. הוא קושר גם סירה. נו, עכשיו מה תגיד? הולך למקווה לפני הניתוח. הניתוח הוא בלב ים. טוב, רבותיי, הנה לכם, כולם פה אנשים מלמדי זכות קלאסיים. יש להם לכל דבר הסבר. ברוך השם, הכל בסדר. אם הוא שמע שנפטר, מה הוא צריך לנסוע? אם הוא נפטר, רובן כל לא יכול לעזור לו. טוב, רבותיי, אלה הדברים, הבאנו לכם דוגמאות חיות, מה זה נקרא לימוד זכות. יפה, נפלא. רב הושעי, בא הרב דוד קרנגלס, שואל שאלה עצומה. הקדוש ברוך הוא התברך שמו, ברא את האדם, השם ברא את האדם ישר. ישר, תהיה ישר. איך הקדוש ברוך הוא התברך שמו, מבקש מבני האדם לבנות את החיים שלהם על שכל עקום. מה זה הוא אומר? מה זה לימוד זכות? אתה יושב במרפסת שלך ורואה אדם מחלל שבת, אתה דן אותו שזה פיקוח נפש, לכן הוא נסע. מה אכפת למישהו, מה תדון אותו? תדון אותו שהוא לא נסע לפיקוח נפש, הוא נסע כי התחשק לו. למה זה משנה? הרי מהפה שלך בכל מצב אסור לך להוציא כלום. למה? כי אם אתה תוציא מהפה שלך, אתה עובר על לא הכרחיל בעמך, אתה עובר לשון הרע. אז כל המצווה הזאת מה היא? כל המצווה הזאת במחשבה. תחשוב מחשבה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבקש ממך, תחשוב טוב. אל תראה רע במישהו. אם הוא צדיק, תחשוב עליו טוב. אני רואה אותו עם גובה גרב, עולה בלילה, שתיים בלילה, עם לום, אומר, כן, הוא הולך לשילוח הכאן, והלום הוא בשביל להזיז את היונה, והמספריים לפוצץ את הביצים. אבל זה לא הגיוני, פוצץ את הביצים, אתה עושה עם האצבע, הוא לא עושה עם האצבע, הוא סטרילי. הוא עושה את זה רק עם מזמרה. מה זה? ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. תאמן את המוח שלך להיות עקום, זה רצונו יתברך שמו. שואל הרב קרנגלס, הקדוש ברוך הוא שברא את האדם ישר, רוצה שנהיה עקומים? איזה מין היגיון? מה מונח בזה? ייתכן להבין דבר כזה פשט בתורה, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו ודן את האדם לקו זכות, תעקם את הראש שלך, תחפש מתחת לאדמה מחשבות, כדי שהאדם הזה, רק שלא תחשוב עליו רע. הרי זאת מחשבה באלמה. אתה לא אומר כלום, כי אסור לך לומר כלום. אסור לך להוציא מהפה שראית אותו נוסע בשתיים בלילה. אסור לך. כי אם חס וחלילה זה עבירה, אתה אומר עליו לשון הרע. אתה צריך רק לחשוב מחשבות בשכל. אז מה זה משנה מה אתה חושב? חושב ככה, חושב ככה. באה התורה אומרת לך, לא, אני רוצה שיהיה לך ראש עקום, תחשוב עקום. זה מה שהתורה דורשת מאיתנו. שאלה כל כך יפה. בקו מחשבה נפלא. רבותיי, אני רוצה להסביר את היסוד של הדברים בסייעת הדשמיה, להבין כאן יסוד נפלא בעבודת השם. כדי להבין את יסודם של דברים, הייתי רוצה ברשותכם להתחיל עם אלשך. אלשך הקדוש בפרשת השבוע עומד על הסדר של המקראות, אחד אחרי השני, כל המצוות שעוסקות בבן אדם לחברו. ואומר לנו אלשך, דע לך שהתורה כתבה מצווה רודפת מצווה, כי כל מצווה גוררת את המצווה שאחריה, וכל עבירה גוררת את העבירה שאחריה. תראו עד כמה הדברים יפים. אומרת התורה, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. סגרת עם מישהו פועל, לקחת פועלים לעבודה, אמרת להם, רבותיי, אני מבקש מכם, תעבדו, 6:30 בבוקר, 6:30 בערב, 12 שעות, ברבע לשבע אני פה, קבלים כל אחד 500 שקל. יום עבודה. מגיע הערב, 500 שקל לא בא, מחכים לבעל הבית, תקלים ימינה, שמאלה, שמאלה, אין בעל הבית, אין, אף אחד לא בא. אף אחד לא מגיע. רבע לשבע, 6:55, אומרים האנשים שם, חבר'ה, 7:20 מנחה, בואו נתחפף, חבר'ה, אנחנו נפספס מנחה. עוזבים את המקום, הולכים לבית הכנסת, מגיעים 7:10, נוטים ידיים, קורבנות, מתחיל מנחה, יופי. מתפעלים כבר מנחה, גומרים, 7:30, מחכים למייריב, 7:40, גמרו מייריב עם ספירת העומר, הולכים הביתה, מגיעים 8:15 הביתה.
קופצים עליו גם אשתו וגם הילדים. אבא, ברוך השם, אבא, איפה הכסף? אבא, איפה כסף? כסף, אבא, איפה כסף? ילדים, מה קרה? מה הפניקה? מה אתה לא יודע, אבא, אחרי פסח, בכל הסופרים יש כבר מים שנתחנו אחרי פסח. כולם קנו, לכולם יש לחמים, יש כבר קמח אחרי פסח, בגל אחרי פסח, הכל נתחן אחרי פסח. מה שלא נתחן, ייתכן בעזרת השם, הכל לא יישאר פירור. כולם קנו, תראה, זה קנה כבר עגלה, או הביא כבר קונטיינר, יש כבר אוגות, זה יש מבצק, זה מילטת, לא נראה, הכל יש, תן כמה לירות, נקנה בגלח, מחר יש טיול, ללונה פארק, אני צריך להביא 50 שקל. אשתו אומרת, תביא כסף, הבטחתי לה קצב, שתי תרנגולות, אין כסף. אין כסף, אומר, מה זה כסף? אמרת, תביא בערב, מה אני יכול לעשות? הוא לא הגיע. הוא צעקות, אשתו מתחילה במפורת יוסף, הילדים, 10 ילדים, כולם קופצים עליו, אבא, כסף, כסף, אין כסף, אין כסף. אומר לנו אלשך, אתה תבוא הביתה, יבוא הביתה, ובבית אין לחם לאכול, כי בלכת עדה לביתו בידיים רקניות, והאישה וילדיה תיסנה אליהם אל ידיו להריק להם, והם כל מאומה בידיו. הם מחכים, אבא אמר יבוא יביא כסף, הם כבר חילקו מה עושים 500 שקל, קונים לחם, קונים ביצים, קונים זה, הבית התרוקן מפסח, נשאר רק תפוחי אדמה ומצות. רוצים לאכול משהו, אין מה לאכול, כולם מחכים. מה קורה? אין. ואז ייתן הוא קולו בבכי, כולם מתנפלים עליו, אבא אמרת שאתה מביא כסף. הוא לא עומד בצעקות של האישה, לא עומד בצעקות של הילדים, ומה הוא מתחיל לעשות? מה השלב הבא? לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר, לא תקלל חרש. למה נשמחה לא תקלל חרש? ללא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר, אומר על שך הקדוש, אתה יודע מה תהיה התוצאה? אם אתה לא תביא לו משכורת, והוא יחזור הביתה, וכולם יתנפלו עליו, ויגידו לו, אבא, איפה הכסף? אתה יודע מה הייתה התוצאה? הוא יקלל, אשתו תקלל, 10 ילדים יקללו, ואז מה תהיה תוצאה? אתה מכשיל אותו בלפני עיוור. למה? זה שאתה לא נתת לו משכורת, יביא עליו צעקות מכולם, והתוצאות מכולם יביא עליו, יקללו אותך. אומר בעל הטורים, למה נשמחו? פרשס לא תלין סעולת שכיר איתך הבוקר לא תקלל? אומר, זאת הסיבה. כי אף שלא נתן לך שכרך, אל תקללהו, אלא תצווהו בבדין. אומר האלשך הקדוש, ואתה נותן לפני העיוור מכשול, והוא יבוא לכלל כעס ולכלל טעות, עד שיחר פה עליך ויקלליך. ואת יודעת אותה מה התוצאה תהיה? ויראת מאלוקיך, אני השם. אני השם במידת הרחמים שנתתי לך להיות עשיר, אני הופך את זה ברגע במידת אלוקים, ואתה הופך להיות אני, והוא הופך להיות עשיר. אומר לנו כאן שך הקדוש, כל מצווה רודפת מצווה אחת את השנייה. מה תהיה התוצאה? הוא אומר, בסדר, אולי היום לא, אבל אולי מחר הוא יביא. מחר הוא פוגש אותו אחרי צהריים במינכה, אומר, הלו, רב ינקב, מגיע 500 שקל. אומר, שיהיה נזילות. אין, תחנוק אותי. מכירים את התנועה הזאת? אין כסף. מה, ככה? אני, יש לי קשרים בבית של רב ניסים, אני מזמין אותך מחר לדין תורה. דין תורה, מזמין אותו מיד, זימון, לדין תורה. הוא מגיע לדיין, הוא רואה דיין, רב ינקב, רב ינקב, מחזיק את כל עולם התורה, רב ינקב העשיר, חייב 500 שקל. לא יכול להיות. סתם אני הזה התלבש עליו, אמר, זה הזמן להוציא מנו כסף. אני אביא עדים. התוצאה תהיה שאתה אולי יכול להכשיל את בית הדין, שמה הוא יעבור? הם יעשו עוול במשפט, הם יישאו פני דל, או ידר פני גדול, יכול לבוא לידי מכשול. ואם בית הדין יפסוק שהוא צריך לשלם, אומר בית הדין, נכון, הוא צריך לתת לך 500 שקל. אבל רבי ינקב אומר, ידידי היקר, זה לא שאני לא רוצה לשלם, אני בקשיי נזילות. אתה יודע מה זה קשיי נזילות? שמעת פעם? יש לי סחורות, אנשים שילמו, היום במדינה משלמים שוטף פלוס 280. אין היום, אין כסף. חכה שבועיים, חכה שלושה, יעבור הראשון לחודש, אביר, אין לי. אבל הבטחת לי. הבטחתי, מה אני יכול לעשות? מישהו אמר שיביא, במקום להביא לי כסף, להביא לי צ'קים, לא 6 חודשים. נו, והצ'יינג סגור, זה שפורט את זה, הצ'יינג סגור עד אחרי שחול המועד. נו, מה אני אעשה? אין. במקום, אומר, מה תהיה התוצאה? אז הוא ילך לכולם. לא שילם, בית הדין פסק שצריך לשלם ולא משלם. מה הוא יעשה? ילך עליך רכיל, ידבר עליך רכילות, ויגיד, תראה מי זה הרב ינקב הזה, תראה כמה הוא מכשיל.
מה תהיה התוצאה? יתחילו לדבר עליך, יתחילו לרחל עליך, ויגיעו אנשים ויתחילו להוכיח אותך. הוכיח תוכיח את עמיתך, רב יעקב, איך אתה עושה דבר כזה? ואז מה? אתה תתעצבן. ככה עשה לי הדבר הזה, אני הזה רץ מאחד לאחד, אומר, רב יעקב הזה, הגוי של צדיק, לכל הכוללים הוא נותן, רק לעניים, דופק אותם מכל הכיוונים. ילך ככה מאחד לשני, וכולם יעשה חלוש נורא, בכל מקום. וככה, חכה, למד אותו. ואז אתה תעבור, הלא תיקום, ולא תיתור. וככה עבירה גוררת עבירה. אומר אלשך, אבל אם אני הזה היה עושה פעולה אחת ויחידה, היה מציל את הכל. מה היה עושה? בצדק תשפוט עמיתך. הידן את חברו לקו זכות, ואומר חוזר הביתה, מטפלים עליו אשתו והילדים, אבא איפה הכסף? ילדים תירגעו, בבקשה הרגע להירגע. כולם. מה קרה? אין מה לאכול, תפוח אדמה יש, בבקשה לבשל תפוח אדמה. אבל ההוא יש כבר מציאות מפסח. אדוני, אין מציאות עד יום שלישי הבא, אין מציאות. תירגעו כולם. אבא, אבל לפתע, מה אני יכול לעשות? יש מקרים שהבן אדם בקשיי נזילות. קורה במפעלים הכי גדולים, הבטיח ולא יכול לקיים. מה קרה? לא ייתן השבוע, ייתן שבוע הבא. אומר אלשיך, אם היית נוהג, במידה אחת, בצדק תשפוט עמיתך, היית לומד עליו זכות, היית חוסך את השנאה, את הקינה, את הנקמה, את הנתירה, את הרחיל, את העיוות, הכל במדבט אחד. אם רק היית עושה פעולה אחת, לא מדבר עליו רע, לומד עליו זכות, היית חוסך את הכל. רבותיי, אלה הדברים. אני רוצה ברשותכם ללמוד סוגיה. את כל הסוגיה כולה לא נקיף היום, אבל לפחות את מקצתה. הגמרא במסכת שבת, הזכירו אותה פה בתחילת השיעור, שבת קכ"ז, אומרת הגמרא, כל מי שדן את חברו לכף זכות, המקום ידון אותו לזכות. מביאה הגמרא מעשה. מעשה במי? מעשה בבעל הבית אחד בדרום. בדרום הארץ היה בעל הבית אחד, ברוך השם, היה לו שטחים, היה לו בהמות, היה לו הכל. בעל הבית בדרום. היה אדם אחד שגר בגליל, והאדם הזה שגר בגליל הזכיר את עצמו לעבוד אצל הבעל הבית בדרום. הוא יורד לדרום, הוא סגר איתו עסקה. הוא עובד על משכורת של 7,500 שקל לחודש. אבל הוא לא מושך כסף. שיעשה לו תוכנית חיסכון, הכוח לפועל. שמים בצד הכסף כל חודש. בשנה, 60,000 שקל. תוסיף על זה הלוואה, ביגוד, הבראה, שיניים תותבות, כל מה שיש, 100,000. בראבו, 100,000 לשנה. סיכום, בראבו. שם בצד, כל חודש הוא אומר, תביא את הדף מהבנק, הוא אומר, הנה, הכוח לפועל, 70,000 שקל. 77.5, רואה הכל, ברוך השם, הכל עובד. חולפים 3 שנים, מגיע ערב יום הכיפורים, אומר הפועל, אדון יקר, הוא אומר, אני חוזר הביתה, הבטחתי לאשתי, אחרי 3 שנים אני חוזר הביתה. בסדר גמור, אומר, אתה יכול להביא לי את ה-300,000 שקל? אומר, סליחה, אומר, אין לי. מה זה אין לך? אומר, אין לי. לא שמעת פעם, היה שר אוצר, אמר כל הזמן, אין לי? אין לי. זהו. מה זאת אומרת? אין לך חשבון בנק? אומר, נכון, לקחתי את זה מהבנק. למה לקחת מהבנק? לקחתי מהבנק. למה? מה, אני אכניס לך בכל העסקים שלי? משכתי את זה. טוב, אומר, אין לך, תן לי פרה לפחות. מה אתה עושה עם פרה? הוא אומר, פרה נמכור אותה בשוק בבאר שבע, 5,000 שקל. ב-2,000 שקל אני קונה חמור, נוסע לגליל. ב-3,000 שקל אני עושה את החג, עוצר בדרך בכיכר העירייה, קונה את רוק וארבע מינים. ונוסע בחזרה לגליל, לעשה את החג. אומר, אין לי פרות. הוא אומר, מה זה אין לך פרות? יש לך פה 5,000 ראשי בקר. אומר, אין לי פרות. זהו? אומר, אתה יודע מה? אין לך פרות, אז תוסיף יו, תן לי פירות. פירות. פירות יש לך, אתה מגדל שסק, קיבי, פסלפלורה, מצפלורה, כל זה. תן לי משטח, אני אמכור את זה בשוק בבאר שבע, נקבל 3,000 שקל. נקנה חמור ועוד 500 שקל לחג. אומר, אין לי פירות. אין לי, מה אומר, מה אין לך פירות? אני כתבתי היום קוקוס, מה אתה אומר, אין לי פירות? אין פירות. אין. אומר, אתה יודע מה, יש לך אדמה, יש לך פה 700 דונם, תן לי דונם אחד, אני אמכור אותו למישהו. קבל 10,000 דולר על דונם חקלאי, נמכור אותו, אין לי קרקעות. טוב, אין לך קרקעות, אין קרקעות. אומר לו היהודי, תעשה טובה,
תן לי קרית ושמיכה. זה יש לך. אומר, גם זה אין לי. ומה גם זה אין לי? התעוררתי עכשיו מהשינה, מה אתה אומר גם זה אין לי? תן לי את מה שאני התכסיתי, ומה אתה עושה עם זה? אני מקור את זה בשוק בבר שבע, אקבל 500 שקל, יסע עם מכוניות עד הצפון, אין לי. הולך הביתה בפחי נפש. לא בהמות, לא מזכורת, לא קרים, לא קסתות, אפילו לא בימייה. יוצא לדרך. רבותה, אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזה קבלת פנים מחכה להיית בן אדם הזה מגיע חזרה לגליל אחרי 3 שנים? אבא נוסע לחודש לארצות הברית, חוזר בחזרה מהחדר מדרגות, יש ציור של מטוסים ומזוודות ובולט מבחוץ לגו ודופלו וכל הכיוונים, לרמז לאבא עוד מלמטה מה הוא צריך להביא. הוא חוזר הביתה, 3 שנים לא היה, בטח מהכניסה לכפר יש כבר שלטים, ברוך הבא אבא, כולם עושים לו ככה עם הידיים, מחכים, כל אחד קופץ עליו, אבא אין לו לא חמור, לא מזוודה, לא 4 מינים, חוזר בלי כלום. נו, אתם יכולים לתאר לעצמכם איך נראה בית כזה? הגמרא לא מביאה תיאור, לא קפצו עליו, לא שום דבר. עבר החג איך שעבר, לא כתוב איך עבר. עבר. לאחר הרגל, אומרת הגמרא, הגיע אליו הבעל הבית שלו. ועמו 3 חמורים. אחד, יש עליו מיני מאכל, אחד מיני מגדים. 3 חמורים טעונים כל טוב, משקם, יופי. יושבים, קושר את החמורים בחצר. בקש להיכנס, בבקשה, לאחר שאכלו ושתו. מאיפה היה להם לאכול ולשתות? כנראה שהוא הוציא תוכנית חיסכון. אכלו ושתו, אומר לו הבעל הבית, בבקשה, צ'ק בנקאי לפקודתך, בבקשה. יש לך כאן צ'ק, 300,000 שקל, בבקשה לפקודתך. יפה, אומר, תודה רבה לך. אומר לו הבעל הבית, תשמע, קיבלת את הכסף, קיבלת גם מתנות, 3 חמורים, מיני מאכל, מיני מגדים, זה פיצוי על העוגמת נפש שלך, הנה יש לך, זה ריביס, לא ריביס, חסם סופר, לא ניכנס, נתן לו. יושבים ביניהם, אומר לבעל הבית, אפשר לדבר איתך ב4 עיניים? הוא אומר, כן, למה לא? תגיד, הוא אומר, את האמת אבל, עכשיו אתה לא פועל שלי, אתה יכול לדבר מה שנקרא בדוגרי, דבר באמת, תגיד. נו, אומר, תגיד, שבאת ביקשת הכסף, אמרת לך, אין לי כסף, במה חשדתני? תגיד את האמת. אומר, אמרתי, שמא פרקמטיה בזול נזדמנה לך. מישהו בא אליך, אמר, תשמע, יש לי דירה באר שבע למחירה, המחיר של 400,000, תראים כל מתווך 400,000, אני צריך עד היום בבנק 300,000 שקל, אם אתה נותן את זה אני מוכר את הדירה, שווה לי! חשבתי ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, אמרתי, איפה יש 300,000 שקל? אמרתי, הנה הכוח לבחור. משכת את ה-300 שקל, נתת לו את הכסף. יפה, בראבו. ובשעה שביקשת ממני פרות, ואמרת לך, אין לי פרה במחשדתני, אמרתי, שמה מוזכרת ביד אחרים. אולי נתת למישהו שינהל לך את הרפת. אמרת לו, הפרות שלך חצי חצי ולדות חצי חלב. נו, בראבו. אמרתי לך, תן לי פירות. אמרת, אין לי. מה חשדתני? אמרתי, שמה אתה לא רוצה להוציא, כי הפירות לא מאוסרים, אתה לא רוצה להוציא. נו, אז מה הבעיה לאסר אותם בתוך 5 דקות? כנראה בערב יום כיפור, לא היה לך זמן. טוב. ביקשתי לך קרקע. אמרת לך, אין לי קרקע. במה חשדתני? אמרתי, אולי מוזכרת ליד אחרים, נתת למישהו את כל הקרקעות שלך, יעבוד כאריס. יפה מאוד, יש לו תשובות לכל שאלה, תגיד, וכשביקשת מניכרים וקסתות ואמרת לך אין לי, במה חשדתני? אמרתי, שמא יום כיפור, ערב יום כיפור נדלק לך, שמעת את הרמקול, 1-800-3, מיד אתה מתקשר, נותן את כל הכסף שלך לצדקה. הלב שלך הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע, תשובה עשית, תפילה רק צדקה, נתת את כל הכסף לצדקה. איי, איי, איי. אמר לו, תדע לך, כל מה שאמרת האמת, העבודה, כך היה. כך בדיוק היה, אומר לו הבעל הבית שלו. מה היה? הדרתי את כל נכסיי לשמיים. את כל הנכסים שלי נתתי לשמיים. למה? בגלל סיבה אחת. בשל הורקנוס בני, שלא עסק בתורה. אמרתי, כל נכסה יהיו לשמיים, בשל הורקנוס בני. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, התירו לי כל נדריי. ואתה, כשם שדנתני לזכות, המקום ידין אותך לזכות. רבותיי, שמעתם דבר כזה? פלא מופלא. פלא מופלא. הסיפור, הגמרא מביאה סיפור על אדם אחד, שירד מהגליל, והאדם הזה השני, הוא בעל הבית בדרום. דבר אחד אנחנו יודעים, שהבן של הבעל בית בדרום קוראים לו הורקנוס. זה מה שאנחנו יודעים. רבותיי, מישהו יכול להבין יותר עקום מזה? כל דבר הוא מוצא סיבה מתחת לאדמה.
מצאת פרקמטיה בזול, מצאת זה, החקרת לאחרים, 3 שנים הוא עובד שם, אין שם אריסים, והפרות והכל מאוסר אחרי 5 דקות, פתאום הכל הפוך, יש לו תשובות לכל דבר. למה לא? כי הוא רוצה להזיז את היונה. למה מספריים? כדי לשבור את הביצים. מומחה בין להעמיד בפטנטים שלא היו ולא נבראו. מה זה? רבותיי, אומר הרב קרנגלס יסוד עצום. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, רוצה שכל אחד ואחד מאיתנו יהיה לו לב טוב. לב טוב! אז הוא מצווה אותנו לעשות מצוות של חסד. הוא מצווה אותנו לתת צדקה. הוא מצווה אותנו לעזור לאנשים. הוא עוזר לנו לעזור לאנשים לפני שהם מתמוטטים. ואם תראה את החמור של השונא שלך רובץ, אתה תעזור לחמור לקום. והוא אומר לך, אדוני, אתה חייב לעזור לכל אחד, גם לאנשים שהם אשמים שהם נפלו. הם אשמים שהם נפלו, אתה גם חייב לעזור. מעשה שהיה, באתי לעשות פעם כסף עבור חבר שנפל, עשה עסקה, איש שהצליח בעסקים, עשה עסקה אחת לא נכונה, נפל לתרגיל עוקץ, ירד מנכסיו, הפך להיות עני מרות, לקחו לו את הבית, נזרק לרחוב. נו, הולכים עכשיו לחפש, לחפש כסף. הלכנו לחפש, היינו צריכים לסדר, היינו צריכים לסדר איזשהו פרוטקציה להגיע לאיזה מיליונר אחד. צריכים להגיע למיליונר הזה, נו, צריכים לסדר תור. סידרו לנו תור למיליונר. תאמינו לנו, היינו בטוחים שעליו כל יהבנו. הוא ממנו תבוא הישוע. הוא יביא את כל הממון שאנחנו צריכים. נכנסנו אליו, יושבים, ספרים לו את הסיפור, הסכמות מרבנים. תשמעו איזה, מה שנקרא, אדם עם עוצמות. יושב, כותב צ'ק. כותב, הייתי בטוח שהוא הולך לרשום סכום כזה שמינימום, מינימום 6 ספרות. דמיינתי 7, אבל אמרתי, 6 גם טוב. כותב, 360 ועוד 2 אפסים, 5 ספרות. 5 ספרות. כותב, יופי. אמרתי לו, מה זה המספר? מה זה? אז הוא אומר, זה 20 פעמים חי. 20. אמרת לו, תאמין לי, פעם אחת מת, כבר יותר טוב. יותר טוב, מת זה כבר 440. מה אתה לעשות 20 פעמים חי? הוא נורא נפגע. השיר יענה הזאת, פגעת בו. אומר, למה, אתה מזלזל בתרומה שלי? זה לא, לא מזלזל. לא מזלזל, פשוט טיפיתי לי יותר. כנראה שאתה, איך אומרים, בקשיי נזילות. לא אומר, אתה אומר, אם אתה חוצפן, אני אלך איתך. אמרתי, בבקשה תלך, ממש להפסיד 360 שקל. לכל כולל של 10 אברכים אני יוצא ב-700 שקל. אני צריך את הפופאי הגדול עם המרצידס. אמרתי, דבר, שחרר מה שיש לך, את הלב. אמרתי, תשמעו איזה דיברה. אומר לי הבן אדם, אדוני, אם הוא היה מצליח בעסקים, היה נותן לי דיווידנדים, אז למה אם הוא הפסיד אני צריך לתת לו דיווידנדים? מה זה דיווידנדים? רבנו, אני רוצה להגיד לך שגם אני לא יודע מה זה. כך הוא אומר לי, מה? אם הוא היה מצליח, היה אתה נותן לי כסף? לא. אז למה אתה חושב שהוא מפסיד, אני צריך לתת לך? יפה מאוד, שאלה יפה. אמרתי לו, כבודו, לומד לפעמים תלמוד בבלי? אמר לי, כן. מה זה לומד? פעמיים ביום דף היומי. אמרתי לו, צריך להוציא גמרא סוטה, או אתה יודע בעל פה? יודע בעל פה. אמרתי לו, הגמרא סוף פרק כמה עד מסכת סוטה, עמוד אחרון של פרק א'. התורה ראשיתה חסד וסופה חסד. מכיר הגמרא? כן, מכיר בעל פה. בבקשה. ראשיתה חסד. ויתפרו עלי תאנה. סופה חסד. ויקבור אותו בגיא. שאלתי אותו, אתה ראית תלמיד חכם פעמיים ביום דף יומי. תגיד לי. למה ראשיתה חסד ויתפרו עלי תאנה? למה לא ראשיתה חסד שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון? יכל לא לברוא אותו, עולם חסד ייבנה, ברא את אדם הראשון, כי מדרך הטוב להיטיב, למה בחרת את זה והתפרו עלי תאנה? אמרתי לו, אתה יודע מתי זה חסד? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שהחסד האמיתי הוא, זה לא כשאתה עושה חסד, כי יש לך יצא מזה דברים טובים. יצא מזה דבר רע, הוא ברא את האדם והאדם חטא. הוא יכל להגיד לאדם הראשון, הסתבכת, תסתדר לבד. ולמסתבך הראשון מה הוא אמר, הסתבכת, אני אתפור לך עלי תאנה, ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו שגם אם בן אדם מסתבך, אומר אני צריך לדאוג לו. זה החסד הראשון שהיה כאן, זה החסד.
ונשמח לזה עניין הקבורה, ללמד אותך, מה? שכמו שאתה נקבר, אתה לא עושה כלום כדי למות, אתה הולך לישון, פתאום יצא לך האוויר. ללמדך שגם אם נפלת, אתה לא עושה כלום. זה הקדוש ברוך הוא סידר שטיפול, כדי לזכות את כולנו, כדי לתת לך. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שנהפוך לבני אדם טובים, זה המטרה שלו. שנהיה בני אדם טובים, זה המהות שהקדוש ברוך הוא רוצה. אומר הרב קרנגלס, אבל תדע עוד דבר. הקדוש ברוך הוא רוצה שכמו שיש לנו לב טוב, גם יהיה לנו שכל טוב. איך נברא שכל טוב? איך נברא שכל טוב? שכל טוב נברא מלדון לכף זכות. אדם דן לכף זכות, מזה יוצא שכל טוב. איזה שכל טוב? זה הרי עקום. הוא הולך הפוך. הוא אומר, ללכת הפוך, מזה יוצא שכל ישר. מללכת ולדון כל אדם בהפוך על הפוך, לדון אותו לכף זכות. מזה נבנה אדם עם שכל ישר. זה מה שהקדוש ברוך הוא גילה אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. רבותיי, שואל הרב קרנגלס, מה? אתה משקר את עצמך? אתה רואה בן אדם עולה עם לום? תגיד, מה, הולך לעשות שילוח הקן? מה, אתה משקר את עצמך? כותב על זה הספר ספרי חיים. רב חיים פרידלנדר, כותב על זה דבר נפלא. אם היית רואה את אבא שלך עולה בסולם בשתיים בלילה ונכנס לדירה ומוציא משם תיק, מה היית חושב על אבא שלך? שהוא גנב? תגיד את האמת, אבא שלך. אתה יודע שאבא שלך צדיק? אין אבא שהוא לא צדיק. כל אבא הוא צדיק. אתה יודע שאבא שלך צדיק, מקפיד על קלה כבחמורה, אתה רואה אותו עולה על סולם, נכנס לבית בשתיים בלילה, ויוצא החוצה עם תיק. מה אתה אומר על אבא שלך? גנב או לא גנב? מה אתה אומר עליו? אתה מכיר את אבא שלך, הוא צדיק. גנב או לא? לא. אה? לא. אז למה הוא נכנס למעלה? זה אבא שלי. מה? זה אבא שלי. כן, אבל למה הוא נכנס למעלה? זה לא דירה שלו. הוא נכנס לדירה שלו שלו. אתה רואה אותו נכנס, נכנס בסולם, יוצא החוצה עם תיק, יורד למטה. מה פתאום הוא נכנס בשתיים בלילה? מה קרה? יש סיבה. מה הסיבה? אני לא יודע מה הסיבה. אבל אני יודע שאבא שלי לא גנב. נכון? אז מה הסיבה? לא יודע מה הסיבה. יכול להיות שהסקנה הזאת שגרה שם נמצאת עכשיו במעייני הישועה. והיא צריכה כדור ששמים מעל הלשון ומתחת ללשון ובין... נו, אין כרגע בבית חולים את הכדור שלה, אין. צלצלו אליו, יודעים שהוא גר, אומר, בבקשה תעשה, הוא אומר, אין לי מפתח! מאדוני, כנס מהחלון, מה אתה מבית המוח, מפתח? איפה זה? בתיק של הסקנה? אבא שלי נכנס שם, כן, צלצלו אליו, השכנה ממול, פעמים מתארחת אצלכם, ביקשו, יופי, בראבו. אבל אתה תראה את אבא שלך, מיד תלמד עליו זכות. אתה לא תחשוב שאבא שלך גנב. איפה ההיגיון? תפעיל את ההיגיון. אומר רב חיים פרידלנדר בספרי חיים, למדת מכאן שישנם מקומות שאתה בעצמך, אתה בעצמך תמצא מתחת האדמה ללמד זכות על אבא שלך. רבותיי, עלינו עצמנו. אנחנו לא מלמדים זכות. אנחנו אלופים בלימוד זכות על עצמנו. אלופים! כל דבר שאנחנו עושים יש לנו תירוץ. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תאחרי רבה. למה? ודאי עשה תשובה. לכל אחד יש תשובה למה הוא עשה את זה. תשובה מעוגנת הלכתית. אז כשאחר עושה את זה, זה נראה לך מוזר. אבל כשאתה עושה את זה, הכל בסדר גמור, אתה יודע למה עשית את זה. אתה מסביר לעצמך ואתה מתרץ את עצמך. מה? מה, הם לא יחשבו עליו טוב? מדי שיחשבו, מה, הם לא יודעים למה עשיתי את זה? הם יודעים. אותם תירוצים שאתה אומר לגבי עצמך, תגיד לגבי הזולת. אומר רב קרנגלס, אתה יודע מה זה עושה? זה הופך אותך להיות עם ראש ישר. הראש העקום הזה הופך אותך להיות עם שכל טוב שרואה רק טוב. אתם יודעים מה עושה השכל טוב הזה? מייצר גדולי דור. עם ראש עקום בלימוד זכות, יוצא ראש ישר להבנת תורה. איפה זה כתוב? זה כתוב בסיפור שסיפרנו עכשיו. בגמרא כתוב מעשה בבעל הבית אחד בדרום, שירד עליו מישהו מהגליל. הגמרא לא אומרת מי זה. בדרשות אומרת הגמרא, של רבה חי גאון בשאילתות, כתוב שאותו בעל הבית שהוא עבד אצלו היה רבי לזר בן הורקנוס, והפועל שירד מן הגליל היה רבי עקיבא. זה היה הפועל שירד מן הגליל ועבד אצלו 3 שנים. זה היה רבי עקיבא עד גיל 40 שהיה מארץ,
מה הוא היה? דן לקו זכות. זה היה רבי עקיבא. אין לך כסף, פרקמטיה בזול, אין לך שדות, כי יחקר לך אותם, אין לך בהמות. הכל! עקום על עקום על עקום על עקום! רחל ביתו של קל בסבוע, הגמרא כתובות. התחתנה איתו, למה? היא ראתה שהוא צנוע ומלי. הוא ראתה שהוא צנוע ומלי. מה זה צנוע ומלי? יש לו מידות נהדרות. אמרה לו, אם אני אתחתן, התחתי, לך ללמוד תורה. אמרה, אדם כזה שהכל רואה עקום, מזה יצא ראש ישר לקבלת התורה. רבותיי, אני לא רוצה להאריך, אבל במשנה בפרק ו' באבות, מונה המשנה בסמיכות, שני מידות לקניין תורה. המידה הלמד ח' נושא בעול עם חברו, המצווה הלמד ת', הקניין הלמד ת', ומעמידו לקו זכות. רבותיי, מוישה רבינו כותב הרמח"ל, ולא זכה משה רבינו להיות נותן התורה, ולא זכה משה רבינו לכל המעלות הרוחניות שלו, אלא ביותו נושא בעול עם חברו. זה משה רבינו. רבי עקיבא, מה המידה שלו? רבי עקיבא, לראות את הכל בטוב. לוקחים לו את הכסף, זה טוב, מצא פרקמטיה בזול. אז מה? לקח את הכסף שלך, תן לו, למה לא? אין לו פרות, אין לו פירות, אין לו קרקעות, אין לו כנחסים, אין לו כלום. זה רבי עקיבא, רואה רק טוב. אומר לנו המהר"ל, אתה יודע מה זה המידה הזאת? המידה הזאת אומרת עליה הגמרא, במסכת מנחות אומרת הגמרא. יבוא טוב, אומרת הגמרא. זה משה רבינו, שנאמר, ותרא אותו כי טוב הוא. ויקבל טוב, זו תורה, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם. מטוב זה הקדוש ברוך הוא שנאמר, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. לטובים אלו ישראל שנאמר, היטיבה השם לטובים. אומר המהר"ל שם בביאור המשנה באבות, טוב זה מוישה רבינו. למה? ותרא אותו כי טוב הוא. מוישה רבינו, המהות שלו נושא בעול עם חברו, המהות שלו זה לב טוב. רבי עקיבא, אבי התורה שבעל פה. למה? כי רבי עקיבא יש לו שכל טוב, שכל טוב לראות את השני בעין טובה, זה השכל טוב של רבי עקיבא. רבותיי, למדנו מכאן יסוד גדול בעבודת השם. הימים האלה ימי אבלות על פטירת תלמידי רבי עקיבא, בין אלה שנוהגים החל מחג הפסח, אלה שעכשיו מתחילים בראש חודש אייר, מתחילים להתאבל על פטירת תלמידי רבי עקיבא, אבל כולם אלה ימי אבלות על 24,000 תנאים שהלכו לעולמם. אם היינו דבקים במידה הזאת, לראות טוב, כמו שאומר רבי מלך מליז'נסק, תן בנו שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו ולא חסרונם, נראה רק טוב אחד בשני, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.